בגרעינים אי אפשר לעצור אותה. אז סימון תפצח לה. אמא יש צלחת. יופי. לא יכולה לעשות רק שני גרעינים, צריך פחות. עכשיו תספרי תוך כמה בדקה כזאת. אתם רוצים עוד בשר? בשר. בשר? על האוטו. ההמבורגר מצוין. מה את מצלמת אותי? אני שונאת להצטלם. תעיף. טוב, יאללה, תקריין. נו, רן. אני. רן בועט. ורון עוצר את זה. טוב, חולצת הבית ספר של רמת אביב, חימל. יאללה, קסיאס. הוא סותם את הפה, לרן מפגיע לרון. נו. עם תקופה מותר? בלי. תן לי. גיא, בזה זה בסדר, נכון גיא? נכון לך בסדר. איזה התקופה של רון, טוב שאוטו זה לא שלי. מזל שהחלון לא היה פתוח. אם הוא היה פתוח זה היה מת. אם תנופה אפשר? יאללה, סע. מה מכזה קרוב? כמו מקודם רק עם תנופה. ממש. טוב, לא משנה. נו, עזוב. איזה גול. למה כל הזמן השנייה הזה מכניס גול? פעם אחת מתוך שתיים כל הזמן מכניסים לי גול. אם נסתכל פעם ראשונה הוא לא מכניס, פעם שנייה הוא כן מכניס. אתה עוד פעם תסתכל להתקדמות הזאת. טוב, לא יכול עם זה. תסתכל. עכשיו אני בועט. למה נוסעים מהרגל? אל תתפלט. נוסעים מהרגל. רואה לא פלט. די כבר, כל הזמן נותן לי פעמיים או שלוש. תביא לך כדור גבוה, תעצור עם היד. עצרתי לך כבר איזה... לא, עכשיו עצרתי לך שלוש. עושים לך גבוה, תעצור עם היד. יואב, אתה בסדר? תומר! מה? תורי. עקבת קמים. זה היה בגלל שהיית יותר מדי ידע. תומר, אליי. העיניים. שאני בכלל פסול, היה לי ניצחון ולא... למי מזלת? לך. פסול. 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 אני מתחתת והיה לי ניצחון, אני מחזיק. לא השתמשתי בו. גם אני לא השתמשתי בניצחון שלי. לא, אתה נתת אותו לתום. זה בעוד שלך, אתה השתמשת בו. ועדיין אני עכשיו. אתה השתמשת. זהו, לא. די כבר, מה זה שתי נגיעות מקווה קרוב? וואק. ראית, לך! אני יכול גם, אם אני עושה לך... אני יכול לעשות. ממש. לפני זה אני אמות לך בביצים, שכבר לא יהיה לך זמן. אחד עשה לו את זה. מי הוא עדיין? מי מדלג לך? שתדע לך שמאחוריך סבתא שלי. עצמו עשה את זה מדלג. אמא, הוא אומר שהוא יכול לבקש מההורים שלו שכל זה, שכל מה שיכלנו, אז אנחנו נשלם בחזרה. נו כבר, לך תבקש! אז כמו ששצים, דבר ראשון, גם אני הבאתי. דבר שני, לך תביא. לך תאמר, לך תבקש. אז כמו ששצים, לך לשם. מרשמלו אנחנו הבאנו אחד ואני אכלתי. גם אני הבאתי מרשמלו. או, משהו שכולם אכלו, גם אני הבאתי מרשמלו וכולם אכלו. בעיות שלך, לך כמו ששצים, כולם אכלו פה מהמרשמלו שלי. אתה לא הבאת מרשמלו. אני כן הבאתי הוא מרשמלו. הביא אבל לבן ורוד, אף אחד לא אכל. כולם אכלו. אני אכלתי. שמו את זה על האש, אבל כולם, אני זרקתי את זה. תאמר מה שבא לך, די לדבר, תעשה את זה כבר. מה אתה לא קולט שכלי שלוש תצטרך הרבה יותר לשלם? מה אתה?
נבנה פה אפילו את המכוניות, אפילו את השולחנות. לך לשם! תאמר להם זה כבר להורים שלך! טוב, מה אתה תרמת חוץ ממרשמלו? לא אכפת לי מה תרמתי, לא אכפת לי גם אם אני עשיתי את עצמי מת,